אחד ואחד כבודו ומעלתו, הצופים, המאזינים, קהל קדוש הנכבד. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו. ראובן, שמעון, לוי, ביהודה וכולי. אומרים חז"ל במדרש, עם ישראל הצטיין במידות טובות גם כשהוא נמצא בתוך מצרים הרעים. לא שינו שמם, לא שינו לשונם, לא שינו מלבושיהם. שם עברי, שם יהודי, מבטא קדושה. ראובן, ראו מה בין בני לבין חמי. שמעון, שמע השם את קולי. לוי, אתה ילווה אישי אליי. יהודה, אתה עודת השם. כל שם בלשון הקודש זה קדושה. לא בשמות לא עזיים, לא סמואל ולא רוברט ולא שמות אחרים. לא שינו לשונם, הם דיברו בלשון הקודש. העולם כולו נברא בלשון הקודש. כמו שרש"י מביא, כתוב שהקדוש ברוך הוא קרא לרקיע שמיים. שמיים, שמיים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא אותו בלשון הקודש. וקרא את השמיים, שמיים, כך קוראים בלשון הקודש, ולא בלשון לועזי. ועל כן, כשחז"ל אומרים, תקנו לשאול את שלום חברו בשם, שמו של הקדוש ברוך הוא שלום. התקינו שיגידו שלום אחד לשני. שלום שמו של השם. לא להגיד בית. מה עם זה? מה זה בית? שלום, שלום שמו של הקדוש ברוך הוא. דבר חשוב מאוד. דבר נוסף. כתוב, רש"י אומר, שעם ישראל נמשלו לכוכבים. המוציא במספר צבאם לכולם בשמות יקרא. הכוכבים הם למעלה, הם בודדים, כל אחד לבד. עם ישראל לא בודד. הכוכבים הם מאירים ביום ובלילה, אבל ביום לא רואים אותם. הכוכבים הם בודדים, אבל עם ישראל לא בודד. לכן נמשלו כחול אשר על שפת הים. חול עם מים של תורה מתחבר. אבל כוכב, אתה לא יכול לתאר לו מה גודל הכוכב שהוא רואה אותו. הכוכב שולט ביום ובלילה, אבל לא רואים אותו, לא מרגישים אותו. כתוב שאחרי שהתורה מזכירה על השבטים, ויוסף היה במצרים. שיטה. אם כולם יודעים שהיה במצרים. אומר רש"י, אותו יוסף שהיה נער, רועה, אותו יוסף שהיה בית הסוהר, אותו יוסף שהיה שליט, אותו יוסף, לא ישתנה. במצרים, שליט, עבד, אותו יוסף, לא ישתנה. ביטחון בקדוש ברוך הוא, אמונה בבורא עולם. זה הגדרה של יוסף. כתוב, קשה לומר את זה, אבל כתוב שפרעה אומר, הווה נתחכמה לו. אומר רש"י, להתחכם למושיען של ישראל. להתחכם נגד הקדוש ברוך הוא, עפרה לפומה. הוא אומר, אני אגיד לכם, הקדוש ברוך הוא הבטיח שלא יביא מבול לעולם. אני אקח את ילדי ישראל, אני אזרוק אותם למים, והשם לא יביא מבול. אני אתחכם לו. אומר הקדוש ברוך הוא, כן, מבול אני לא אביא, אבל אני אביא אותך למים. אני אביא את המצרים למים. אתה רוצה להתחכם למושיעם של ישראל? דבר נוסף, כתוב שאמר פרעה לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד האורו תשלחו. מה זה לכל עמו? גם לגויים. אומרים לו החוזים בכוכבים, דע לך, נולד מישהו היום שהוא ייתן לך מכות. שאל אותם יהודי או מצרי, אומרים לא יודעים.
הוא מצרי, הוא לובש כמו מצרי, הוא עברי, אני לא יודע, אנחנו לא יודעים. לא יודעים אתם. אז אני לכל עמו למור, כל הילד שיוולד עכשיו, זרקו אותו ליאור. אמא שלו הצפינה אותו, אמא שלו חיבתה אותו. ותצפינו שלושה יבחי הוא נולד בחודש השביעי. המצרים היו עושים חשבון, מתי אישה הולכת למקווה, מתי הולכת ליאור, אחרי תשעה חודשים היו באים, מה ילד? בן? היאור אתה שכחו. ראש הישיבה הגאון עוד זאת תפטל בעל רב רבי זרעתי עליו השלום שהיה רב של כל הרבנים היה אומר, כתוב פרעה אומר פן ירבה והקדוש ברוך הוא אומר כן ירבה טוב, אומר מורנו והבן ראש הישיבה הגאון רבי זרעתי עליו השלום הוא אומר פרעה אומר פן ירבה, אומר השם כן ירבה, אבל בין פה לבין חף יש הבדל, יש אות יוד. אז מה עוסקים ביוד הזאת? אומר הקדוש ברוך הוא, אני לוקח את הפן של פרעה ואני עושה כן ירבה, ואת היוד ההפוכה 10 מכות תיתן לפרעה. אתה רוצה את זה? קח את זה, אתה רואה, בבקשה. תקבל את הדבר הזה כולו. כתוב ששפרה ופורעה לא שמעו לכל פרעה ותחיינה את הילדים. אומרים חז"ל מספקות להם מים ומזון. פרעה בא ואומר להם, מדוע אתם לא הורגים? ועוד, אתם עוד נותנים אוכל? אז הם אומרות לו, מה אתה רוצה מאיתנו? כחיות הנה. בטרם תבוא עליהם המלדת וילדו. יהודה, אריה, נפתלי, רצל, אלה שלוחה, הם כמו חיות, לא צריכים מילדת. אבל מה אתם מספקים להם מים ומזון? אתה לא מתבייש לשאול אותנו? מדוע אנחנו נותנים להם מים ומזון? אנחנו רואים ילד בוכה, לא נותן לו לאכול? איזה לב יש לך אתה? איך אתה מדבר? איך אתה שואל שאלות כאלה? ותחיינה מספקות להם מים ומזון. אז כתוב, ויחס להם בתים, אומר רש"י, בתי כהונה, בתי לוויה, בתי מלכות, זכו לדבר הזה. אומר הספורנו, אמר פרעה, אני אעשה לכם מעצר בית. היום ידוע מעצר בית, ויעשיתם בתים, שבו בבתים שלכם, אל תלכו ואל תסובבו, אל תלכו למקומות האלה כולם. משה רבנו יוצא, רואה איש מתקוטטים. אז רואה איש גוד מכה יהודי, הכה אותו והרג אותו. איך הרג אותו? מחלוקת, אחד אמר לקח קט של מלט וזרק על הראש. אחד אומר לא, בפה הרג אותו. כשמחר רואה שני יהודים ניצים, אומר למה אתה קרעך? למה אתם מתקוטטים? אומר לו, הלהורגני אתה אומר? כי אתה הרגת את המצרי? אתה רוצה להרוג אותי בדיבור? אז כתוב וישמע פרעה ורצה להרוג את משה וברח משה. למה ברח? אמרו לו לפה, דע לך, אתה יכול לשים שוטרים, אתה יכול לשים שומרי חרס מסביב, אתה יכול לחפש את משה שלא יהרוג אותך, אין לו נשק. אבל הוא בדיבור יכול להרוג אותך. אמר ככה, אז אני ארוג אותו. לכן משה רבנו ברח. אומרים חז"ל, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. ואלה,
וחייב אדם לקרוא הפרשה, ראשי תיבות. ואלה שמות, שניים מקרא ואחד תרגום. בני, בניגוניה, טעמיה יקראנה. ישראל לא כתבו. אנחנו הוספנו בישראל, יש מוסיפים ראשי אשרי להם. כלומר, נקראו גם ראשי, אשריהם ועשי חלקם. כמו שאומר השולחן ערוך, זה מצווה לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום, ומי שקורא ראשי, דבר חשוב מאוד הדבר הזה כולו. כתוב במסכת ברכות, כל המשלים פרשיותיו עם הציבור, כלומר קורא שניים מקרא ואחד תרגום, גמרא בברכות דף ח', אז מאריכים לו ימיו ושנותיו. אומר בעל כף החיים עליו השלום, האדם לא יקרא שניים מקרא ואחד תרגום בעד שיאריכו לו ימיו ושנותיו. אדם יקרא שניים מקרא ואחד תרגום, כי ככה חכמים תקנו. ועד התוצאה שיאריכו לו ימיו ושנותיו זה רווח נקי. אבל לא צריך על דעת זה לקרוא את הדברים האלה כולם. אומרים הצפות, מה זה ישלים ברשויותיו עם הציבור? לא יקרא מה שהוא רוצה בראשית ואת חנן. מה הציבור קורא? ואיזה פרשה קורא? פרשה הזו, פרשת שמות, פרשת שמות. זה נקרא עם הציבור. ועוד דבר, הגאון מבינה, היה קורא כל יום, כמו כל חוק לישראל, קטע, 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 וביום שישי היה מסיים. אומר הרי הקדוש, לא, שניים מקרא ואחד תרגום. יש, מה עושים? קוראים את כל הפרשה, עוד הפעם כל הפרשה, את כל התרגום. אומר הרי, לא, שניים מקרא ואחד תרגום. יש קורא פרשה פתוחה, פרשה סתומה, פרשה פתוחה, פרשה סתומה, לא, אומר הארי הקדוש, שניים מקרא ואחד תרגום. זה העיקר וזה חשיבות כולה. כתוב בשולחן ערוך, אם אדם לא קרא ביום שישי, אז יקרא את זה ביום שבת בבוקר לפני שיוכל. אם לא ישלים קודם, במשך היום. לא ישלים עד יום רביעי. לא ישלים, יש לו זמן עד שמיני עצרת, עד שמחת תורה. אני ראיתי את עליו השלום, הצדיק והחסיד הרב רבי צדקה חוסיין הזקן, שהיה מוציא כל יום שישי ספר תורה, והיה קורא בספר תורה שניים מקרא, ועל ידו ישב הרב הגאון הרב רבי יעקב מוספי עליו השלום, וקרא את התרגום, והוא היה קורא אחריו מילה במילה את התרגום. כך שהיה קורא את ספר תורה, את השניים מקרא ואחד תרגום מתוך הספר תורה. ואז היה מרוויח, שבמקום שהביא מגיע להגיע את הספר תורה, הוא היה קורא פעמיים, ויחוב עצמו היה מגיע את הדבר הזה כולו. כתוב בכף החיים, שאם אדם היה קורא שניים מקרא ואחד תרגום, לא יפסיק. מה בשביל להפסיק? הוא צמא, רוצה לשתות מים, מותר לו לברך שהכל, קפה, תה, מותר לו. אבל להפסיק בדיבור, כי לקרוא את זה ברצף צריך, בלי הפסקת של דיבור. אבל אם יפסיק, זה לא חייב לחזור לתחילה. הטוב ביותר לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום ביום שישי אחר התפילה מיד.
זה הדבר הטוב ביותר. ואותם שרוצים להיות מעוטפים בטלית ותפילין, עוד יותר טוב. בן איש חי, בפרשת לך לך, כשהוא דיבר על הדברים האלה, אז הוא כותב על בן איש חי כך: צריך הכנה בדיבור ביום השישי. ומה הכנה בדיבור? שיקרא שניים מקרא ואחד תרגום, ואחר שסיים הפרשה יכפול פסוק אחרון, ואין צריך לכפול גם התרגום, ואין קוראים את התרגום בטעמים. ואם נאנס ולא קרא פרשה שחרית ביום שישי, יקראנה ביום שבת אחר התפילה קודם קידוש. ואם חל שבת בראש חודש או שקלים, יזכור לקרוא את זה גם כן, או פרשת זכור, וצריך לומר ההפטרה של שניים מקרא ואחד תרגום, אבל לדעת רמה יאמר את ההפטרה של אותה השבתות, זכור או שקלים או דבר אחר. הרב בן איש חי עליו השלום הוסיף ואמר כך: בעיקר בחורף יש אנשים שבאים ביום חמישי, בחורף היום שישי קצר, יום חמישי באים הביתה, מדליקים את ההסקת, האמבטיה, הם מתרחצים בליל שישי, חדשים נקיים, אחר ערב זמן. חייב אדם לרחוץ פניו, ידיו ורגליו ביום שישי. תתרחט ליל שישי, אין בעיה. אבל אתה ביום שישי אחר הצהריים, אתה בא הביתה, הכנה לכבוד שבת, תרחץ פניך, ידיך ורגליך, ובחמין. לא במים קרים, זה לא משנה אם קיץ או חורף, אז זה חלק מההכנה לקבלת טהרת שבת. הרב כותב שלא ירחץ את פניו וידיו ורגליו באותם מים. פנים, מים אחרים, ידיים, מים אחרים, רגליים, מים אחרים. זה לא מכובד את הדבר. וטוב לאדם שאם יודע, אם יכול ללכת למקווה, זה הטוב ביותר ערב שבת. אם לא יכול, לפחות יעשה את הנפילה של אב. בסידור שלנו, שם כתוב איך עושים את הנפילה של אב. בזמנם המקוות היו בדרך כלל קרים, לא היו חמים. וידוע בזמן מרן בית יוסף, גם כן כתב שאין לאישה לטבול במים חמים. בסוף ימר חזר בו והתיר לאישה לטבול במים חמים, והיום המקוות הם חמים. עוד דבר, הם גזרו בזמנו שאסור בשבת ללכת לטבול במים, במקווה מים חמים. אז היו בלנים שמכניסים בתוך הדוד של המים, של לחמם את זה, פחמים, עצים. היום אין פחמים, אין עצים, היום הכל חשמל, הכל, הבלן לא עובד שום דבר, מכין את השעון עוד לפני כן, ועל כן מותר היום ללכת לטבול ביום שבת, אבל אדם צריך להיזהר, לקחת מגבת עבה, לא מגבת דקה. כי ברגע שירצה האדם לנגב את גופו, אם המגבת דקה יבוא לידי סחיטה, וגם אסור לו לסחוט לא את שערות הראש ולא את שערות הזקן, למרות שסחיטה היא מדי רבנן, אלא ישים את המגבת על זה, על הראש ועל הזקן, שהמגבת תשאב את המים בצורה כזאת. עזרא תיקן שחבשו בגדים ביום חמישי, לא ביום שישי. יום שישי להכין אוכל שבת. אבל אם אדם יש לו בן
יש לה בן נמצא בישיבה, בא ביום שישי, יש לה בן בצבא, בא ביום שישי, אתה יודע מה, אני לא אחפש לך? תשים את זה במכונה ותחפש, וזה חשוב מאוד לעזור לבנים האלה כולם. אבל צריך להיזהר שהמכונה תפסיק לעבוד עם כניסת השבת, עם הדקת הנרות. אסור לשמוע קול של מכונה שפועלת. אותו דבר, למשל, אם אישה רוצה לתת לבן שלה ביצה רכה, אם ערב שבת חיממה את הביצה, עשתה אותה רכה, אז ביום שבת היא שוברת את הביצה וטורפת את זה ורוצה להגיש את זה לבן. מותר לה לטרוף את זה בצלחת פלסטיק, בכפית פלסטיק, ולא בכפית של מתכת, ולא בצלחת של מתכת או זכוכית. שמי אחרים ישמעו שהיא טורפת ויגידו, הנה הרבנית הזאת טורפת, אז מותר לטרוף, מותר לעשות את הדברים האלה, אז בואו ללמוד מהדבר הזה, זה כל כך חמור הדבר הזה. דבר נוסף, אדם צריך להכין בגדים לכבוד שבת. אם אפשר, הבגדים חוצה רק לשבת, גרביים רק לשבת, הנה מה טוב. אם לא, לא משנה, הקש יהיה נקי. אבל תהיה לו חליפה לכבוד שבת, שהבגד העליון לפחות יהיה לכבוד שבת. אם אדם יכול לחליף את הכובע לכבוד שבת, וגופיה לכבוד שבת, גרביים לכבוד שבת, הכל לכבוד שבת, זה דבר טוב ביותר. יש לרב פעלים שאלה אם חייב גם נעליים לכבוד שבת. היום אומרים, לא צורך, היום רק תזחצה את הנעליים. היום יש צבע שחור שהוא מבריק את הנעליים, זה כמו שחלפת את הנעליים. העיקר שתעשה משהו לכבוד שבת. ההכנות לכבוד שבת זה דבר חשוב מאוד, הדבר הזה. ועוד דבר, היה בגמרא כתוב, היה רב אחד מכתף ועייב וכתף ונפיק. בואו אני אגיד לכם מה פרוש. היה גר קרוב למאפייה, הולך למאפייה, הוא צריך יב לחמים, קונה 6 לחמים, בא הביתה. מה קרה? למה 6? הולך עוד הפעם, קונה עוד 3, עוד הפעם עוד 3, מכתף ועיין, מכתף ונפיק, אמר זה כבוד שבת קודש. הגמרא אומרת, היו רבנים שהיה אחד יושב על כיסא של זהב והיה מכין את העצים, עוזר לאישה. כל אחד עשה את זה עבודה אחרת. אמרו המפרשים, שלא יאמר אדם, מה פתאום אני יושב לומד תורה, מה פתאום שאני אעזור לו ישב ביום שישי? ביום שישי הקצר חייב האדם לעזור לאישה. כלומר, מותר לו לבטל תורה בכדי לעזור ולסייע לאישה בהכנות שבת, בעיקר כשיום שישי הוא קצר מאוד. אבל אם יום שישי ארוך זה דבר אחר. עוד דבר, כתוב שהיה מצווה לאפות לכבוד שבת. היה עליו השלום רב אחד גדול, היה אומר, מחלות של ברחוב יותר טעים מחלות של הבית. אז אישה, את לא תלכה להתעייף. אבל יש נשים שלא מבטרות. הן דווקא רוצות לעשות חלות לכבוד שבת. אומרים, אמרו חכמי המוסר, אישה שעושה חלות לכבוד שבת, ברכה בבית. זה ברכה חשובה מאוד מאוד בבית. אומר גאון הדין צבתנו בעלי בן איש חי, הוא היה עסוק כל היום בתורה, מה היה עוזר לאשתו ביום שישי? היה מכין את הנרות של שבת, שמן, זה היה מכין. רב אחד אמר, אני דבר אחר, להרים את החמין, סיר של החמין, ולשים אותו על מקום הפלטה או השתי פתילות, אישה כבד לה. גברת, תשאיר את זה בשבילי את העבודה, שאני ארים את זה ואני אשים את זה שמה לעשות את הדבר הזה. אבל צריך אדם לזכור לומר לכבוד שבת. שם את הסיר על האש, שם את הסיר על הפלטה, לכבוד שבת. לומר את
את הדברים האלה כולם. בעל בן איש חי כתב כך, שאסור לאדם לקחת לחם, לשים אותו על מים, אפילו על מים החמים, בכדי שיהיה צלימים. זה נקרא שינוי בשבת ואסור. זה דבר אחד. דבר שני, כותב גאון עדן יותר בעל בן איש חי, אם יש למשל בר מצווה, יש ברית מילה ביום שישי, שעשו את הסעודה לפני חצות היום, בכדי שיוכל לאכול לתיאבון. אבל היה מנהג אצל הספליולים, הספרדים המקוריים, שביום שישי בצהריים לא אכלו לחם, אכלו אורז עם שועית. ויש נוהגים לאכול אתריות, זה משהו כזה. לא אוכלים לחם ביום שישי בצהריים, בכדי שיכלו לאכול בלילה לתיאבון. אבל אם יש סעודה של מצווה, כדאי להקדים את זה לפני חצות היום. ועוד דבר, היה מנהג טוב בירושלים, שגם כשהם סעודה של מצווה, בר מצווה למשל, או ברית מילה ביום שישי, לא היו עושים סעודה עם בשר, רק עם דגים. שינוי. בשביל שיהיה להם כבוד ללילה, לכבוד הלילה, יהיה להם כבוד לדבר הזה כולו. הרב אומר, אם הייתה סעודת מצווה בזמנה, אז אדם מותר לו לאכול, אבל לא ימלא כרצו, לכדי שיוכל לאכול בלילה לתיאבון. כגון סעודת מילה, סעודת נישואין, מותר, אף על פי שעל ידי כך לא יכול לאכול סעודת שבת בלילה ממש לתיאבון, מותר. כי גם כזה, זה סעודה של מצווה. ומי הוא, אומר הרב, ייזהר שתהיה קודם שעה עשירית. שעה עשירית פרושו של דבר, שעתיים לפני הלילה. שעתיים זמניות. אדם אחרי שעתיים זמניות לא יאכל בערב שבת. אבל אם הוא רעב, מותר לו כוס קפה, כוס תה, עוגה, זה פרי, משהו לשבור את הרעבון שלו. יש, הרב אומר, מי שמחמיר ומנע מעצמו לאכול גם סעודה קטנה בערב שבת, תבוא עליו ברכה. תענית. תענית בערב שבת. יש אנשים שהם כמו בערב פסח, הם צמים בכדי שלאכול בלילה לתיאבון. יש אנשים שצמים בערב שבת בכדי לאכול בלילה לתיאבון. יש אנשים הפוך, אם הם צמים, אז לא יכולים לאכול לתיאבון. עוד דבר, כתוב, כשאדם בא ושואל בערב שבת, אסרטן, ערב תן, הדליקו את הנר, הגמרא אומר שישאל את זה בלשון רכה, לא בתקפות, אלא אסרטן, שאלה, ערב תן, שאלה, הדליקו את הנר. הדליקו את הנר, כלומר הוא רואה שלא הדליקו, זה אומר. אבל אסרטן הוא שואל אותן. היה פעם שאני לימדתי הלכות מעשרות, הרחבתי והסברתי כיד השם הטובו עליי. והבינו, הביאו דוגמאות, שקדים, והביאו בוטנים, וראיתי להם איך מוצאים מעשרות. אמר לי אחד, לפני כולם, הרב זה לא מסביר נכון, אני לא הבנתי. חזרתי עוד הפעם, אני לא הבנתי. אמרתי, עכשיו אני מבין, מדוע אומרים במי מדליקים, שואלים את האישה אסרטן, אישה יודעת ללמוד לעשר. אתה לא הבנת, אבל היא כבר למדה איך לעשר. הוא שואל, ערבתן זה ערוב החצירות, והדליקו את הנר, הוא רואה שהנר לא דלוק. הגמרא אומרת, לומר את זה לא בכעס, אלא בצורה מכובדת. הדליקו את הנר, כלומר, בצורה מכובדת יפה. ובכלל, בכלל, האדם צריך לדעת. אומר רבי בן איש חי, יום שישי אחר הצהריים זה חלק של יצר הרע. אוהב להרגיז את הבעל, להרגיז את האישה,
להרגיש את הילדים, זה לא מלכלך, זה מנקה, זה הולך על העשים, מנקים את הרצפה ודורך ברגל ומתחילים להתעדבן. לא להתרגש, לא להתעדבן. תיכנס לשבת, במנוחה, ושלווה, זה דבר חשוב מאוד. ואשרינו ואשרי חלקנו, שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, תגידו ויכולו בתפילה, ואתם שותפים לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. כל כך חשיבות הקדוש ברוך הוא מזכה אותנו. שימו לב, במעשה בראשית, זה לא רק ארץ ישראל, זה לא רק מזרח התיכון, כל העולם כולו. אנחנו שותפים להשם בזה שאנחנו אומרים ויכולו. אומרים את זה בעמידה, בשמחה ובטוב לבב. ואשר ברא אלוקים לעשות, ההמשכיות היא שייכת לנו. כתוב, ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת. שואל האורחים הקדוש, מי שלמה יום טוב? ישראל הם שקובעים מתי יום טוב. מתי ראש חודש, מתי ראש שנה, מתי כיפור, מתי פסח, מתי סוגות. אבל שבת, שבת בראשית. אז מה כתוב ושמרו בראשית לעשות את השבת? אומר הרוחים הקדוש כך, מי שמוסיף מחול על הקודש בערב שבת, לא יגיד אני בנשמשות עד אז אני אעבוד, אלא מוסיף כמו שנגיד בירושלים 40 דקות ובכל הארץ עצי ב-5 דקות, זה נקרא ושמרו בני ישראל לעשות את השבת. אתה עושה את התוספת אותה, וכן במוצאי שבת. האדם לא יגיד, הנה בין השלושות אני כבר יכול לעשות מלאכה. לא, תוסיף על הקודש, בכדי שיהיה שאתה עושה את התוספת הזאת. זהו ושמרו בני ישראל את השבת, זהו לעשות את השבת, שאתה עושה את השבת בעבודה שלך, בתוספת שלך. זה דבר אחד. דבר שני, ושמרו בני ישראל את השבת, יש בין בית שמאי לבין בית הלל. שמאי אומר, מיום ראשון בשבת אתה תקנה פרי חדש, פרי טעים, או עוף טוב, לשמור שבת קודש, לכבוד שבת קודש. מתת טוב הימנו, תאכל את זה, תקנה חדש. מתת טוב הימנו, תאכל, תקנה חדש. הלל אומר, ברוך השם יום יום עמוס לנו. אני לא רוצה לעשות את הדבר הזה. מה ההבדל בין הלל לבין שמאי? וההלכה נפסקה כמו שמאי. זכור את יום השבת הקדשו, מיום ראשון עד יום שישי לקראת שבת נחשפה נפשי. מה ההבדל ביניהם? שמאי אומר כך, אני קונה דבר ביום ראשון. כל הוצאות שאדם מוציא על חשבונו. הוצאות חינוך ילדים, הוצאות כבוד שבת קודש על חשבון הקדוש ברוך הוא. אומר שמאי, אני אסוף קונה דבר, חשבון הקדוש ברוך הוא, לא חשבון הרווח שלי. אני מוצא דבר יותר טוב, אני אוכל את הראשון על חשבון הקדוש ברוך הוא, ועכשיו אני מרוויח עוד הפעם שהשם ייתן לי עוד, שזה הלאה. אומר אליל, תעשה קונצים. מה שיתן לך אגב, הלכו תעשה, ברוך השם יומי יעמוס לנו. אבל הלכה כמו בית שמאי, במקרה זה, כתוב זכור את יום השבת הקדשו, זוכרהו מההתחלה. מיום ראשון תזכור להכין דברים ליום שישי, לכבוד שבת קודש. אדם למשל רואה פרי חדש, יכול לאכול אותו ביום חול. אבל אם הפרי הזה נשמר עד כבוד שבת קודש, יאכל אותו בשבת. השאלה מתי יאכל, בליל שבת או ביום שבת? יש מי שאומר, תאכל ביום שבת. יש מי שאומר, תאכל בליל שבת. כל אחד ואחד יש לו את השיטה שלו. העניין הוא כזה, בפרי חדש, שחיינו, יש שתי שיטות. יש שיטה שמברכים בורא פרי העץ או בורא פרי אדמה, ואחר כך מברכים שחיינו, ויש שיטה שברכים שחיינו בהתחלה
ואחר כך ברכים בורא פרי העת, ולשניהם יש הצדקה. מי שאומר שמברך קודם כל העת חש שחיינו, וקודם כל אני מברך על העת, אני אוכל אותו, שחיינו על הפרי. השני אומר לו, מההלכה, אם אדם הולך לסוק מחנה יהודה למשל, ורואה פרי חדש, רואה פרי חדש, מברך עליו שחיינו, גם בלי שהוא אוכל אותו. אז מכיוון שכן, אז אדם לכן אומר שחיינו לפניכן. בגמרא כתוב שאם אדם רואה פרי חדש ומתאווה לו, שיקנה. הגמרא אומרת שהיה רב אחד שהיה חוסך פרוטה לפרוטה, שאם יראה פרי חדש, אז יקנה את זה מהפרוטות האלה שהוא אוסף אותן. סיכומו של דבר, בכל תפילה, שחרית מנחה וערבית אותה תפילה. גם בחגים, אתה בחרתנו, אותה דבר. שבת, יש שינוי. ליל שבת, תפילה אחרת. יום שבת, תפילה אחרת. מנחת שבת, תפילה אחרת. מה קרה? מה יש בזה? יש שלוש שבתות. יש שבת בראשית. זה ליל שבת, ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם, זה שהשם ברא את העולם, שבת בראשית. יש שבת של מתן תורה. כולם מודים שהתורה ניתנה ביום שבת. לכן ביום שבת אנחנו אומרים, ישמח משה במתנת חלקו. ועוד פירוש, מה זה ישמח משה במתנת חלקו כעבד נאמן קראת לו? כשישראל חטאו בעגל, הקדוש ברוך הוא לקח את כל הכתרים שנתן לעם ישראל שאמרו נעשה ונשמע, ונתן למשה רבנו. אמר משה בוא שם, אני לא צריך את זה, אני מספיק לחלקי. אמר לו השם, אני יוצאתי להם, לא מגיע להם, קח. אמר משה, טוב, תן לי את זה. אני אשמור את זה ליום שבת, ואני אחזיר לי ביום שבת. אני אחזיר לנשמה יתרה ליום שבת לעם ישראל כולו. אז אנחנו אומרים, אוה, ישמח משה במתנת חלקו. אבל הכוונה היא על מתן תורה שניתנה ביום שבת. במנחן, מה אנחנו אומרים? אברהם יגל, יצחק רנן, זה הכוונה על ביאת המשיח. כשיבוא המשיח, זה יום כולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. זה יום שבת שלם. השבת הזה, שאנחנו מצפים לו ביאת המשיח, זה כנגד מנחה שאנחנו אומרים בשבת. ויהיה רצון שנזכה ליום שבת ומנוחה לחיי העולמים, אמן וכן יהי רצון. אנחנו הזכרנו שתחיין את הילדים. יש יהודי מאוד מאוד יקר, שהזמן שלו יקר מאוד מאוד, והוא עוסק ברפואה, בצורך הפרנסה שלו, אבל הוא משקיע מעונו, מזמנו וכוחו בכדי להשפיע ותחיין את הילדים שלא יפילו. לא רק שלא יפילו, אם אין להם מה לאכול, נותן להם מה לאכול, אם אין להם מה לשתות, נותן להם מה לשתות, צריכים בגדים, נותן להם בגדים, ואם הבעל עושה קונצים, ידידנו היקר, דוקטור שוסהיים, אומר לו, בוא, אני אסביר לך מה אתה עושה. בוא, תראה איזה רצח אתה עושה. בוא, תראה מה שאתה עושה. ברוך השם, הצליח להחיות מאות, אם לא אלפים, שהקדוש ברוך הוא עזר בדבר הזה כולו. חוץ מזה, הוא גם נותן כאן כסף, עוזר להם בממון. אז יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותו שלא יצטרך לעשות עבודות כאלה, שהם לימדו שלא לא יפילו. אבל אם לא, אני רוצה לומר לכל איש וכל אישה, יש לכם בעיה, יש לכם דוקטור שוסהיים.